נתון מעגל חשמלי. כמו אנחנו רואים שיש סוללה שהקם של הסוללה נגיד 15 וולט, פה נגעת R1, פה R2, פה R3, פה R4. נגיד, נגיד, R1, 3 אום, r2 שם, פה נגיד 4 הום, פה 12 הום, הנה, יש הכל, נו כמובן שאלה הראשונה, מוצא התנגת השקול, זאת אומרת אנחנו צריכים למצוא rtotal, נו מה אנחנו רואים, שער 1 ו r2 מחוברים במקביל r3 ו-r4 מחוברים במקביל. זאת אומרת, אני צריך קודם כל למצוא r1-2, זאת אומרת, התנגדות השקול של שני הנגדים האלה, בגלל שהם מחוברים במקביל 1 חלקי r1-2 שווה 1 חלקי r1 פלוס 1 חלקי r2. נו, מה קורה פה? אוקיי, יש מיליון אפשרויות למצוא R השקול נו, אמרתי מיליון סתם, כאילו, לא כל כך הרבה, אבל כל אחד יכול לבחור דרך משלו. זאת אומרת, אני רושם פה שליש, פה אחד חלקי שש, פה שלוש, פה שש. אני מכפיר מנה ומכנה של שליש לשתיים. Мутар, мутар, мани микобель, мани микобель, ши ход килки ары ход штай. Зб штей ши плюс ши шит микобель шалош ши шиот. Зо, то мы ред ары ход штай. А нахну беймс, а в киме зе вы микоблем штей. Ну, бато сигно ар шалошарба. Э, 1 חלקי r34, אנחנו 1 חלקי 4 פלוס 1 חלקי 12, פה 4 פה 12 כופל 3, למה? כדי שנקבל במכנה 12, מה אני מקבל? 3 חלקי 12 פלוס 1 חלקי 12 זה 4 חלקי 12, זאת אומרת r34, הופכים, מקבלים 12 חלקי 4, 3 פה. יופי. מה קורה עכשיו? זה כאילו אנחנו קיבלנו מערכת שזה וזה מחוברים בטור. זה r 12 זה r 34 נכון? בוודאי. אז כמה היה פה? פה היה שתיים, נכון? ופה היה שלוש. בום. זאת אומרת, ארטוטול חמש קום. חמש קום ארטוטול. מצאתי בסדר גמור. מעולה, מעולה. נו, ממשיכים? שאלה מספר 2. אוי, זה זרם זורם במעגל. אהה, למועציית הזרם אנחנו משתמשים. הו-כו, אני מסתכל, מה קוראים? r, r זה התנגדות הפנימית. לא נתון. אז אם זה לא נתון, הוא לא קיים. r שווה ל אהה, זה r total. זה התנגדות החיצוני, כאילו זאת אומרת, ה-I שווה כאן חלקי R total ואנחנו מקבלים חמש וולט, חלקי חמש, יוצא שלוש אמפר, זה הזרם שזורם במעגל. יופי, אז עכשיו אני יודע שזרם זורם במעגל, זו הייתה שאלה ב'. עכשיו שאלה ג' Mały spek, że co rek? A nagata szakul? Mały spek, a ispek. a nie amarty, szakul? hm, może spek, a spek, a spek, że ai? Kafulka, זאת אומרת שלוש אמפר כפול חמש עשרה וולט ואנחנו מקבלים ארבעים וחמש ווט. מצאתי, יפה, נו איזה עוד שאלות אפשר לשאול פה? הספק של הסוללה. כן, אני כבר מצאתי, בסדר? אהה Ob oh, tem ljudem, a češav mu zraven je en li. Ej z umrem, z urem, derech... ter koleno na gad. Zato moramo reči, z urem še z urem, koleno na gad. Boni sta, ki le zremata, z urem. Povnih nas, mitpecelj, opom, je pol mitpecelj, zdajš ne izvrmim. זה i3 וזה i4 ויוצא עוד פעם שלוש אמפר שלנו מתפצלים אוקיי פה זורם זרם i1 ופה זורם זרם i2 זה בדיוק מה שאנחנו צריכים למצוא אנחנו צריכים למצוא, בסדר? אם זה צריך למצוא, אז אנחנו עכשיו מתחילים לחפש. נו, מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים ש... שני הנגדים האלה עם שני הנגדים האלה מחוברים בטור. אהה, בטור. במקרה הזה, אני יודע שכאן, Я муркав ми ю и хат плюс ю штай. Но то мета хальшне на гади Плюс мета хальшне на гади маэле. Но тен лану хамеш и сре вольт. Ифе беседер гамур. Акшав их ладат маметах по и маметах по. Ага. метах ю и хат. זה הזרם כפול r1,2 יופי מה זה u2? הזרם כפול r3,4 יופי פה שלוש, ופה שלוש, מה זה r1,2? Oh, כפול שתיים, יוצא שש, נו כמובן פה אמור להיות תשע, נכון? כי r34 זה 3, אז 3 כפול 3 זה 9. זאת אומרת, פה 9 וולט, לא פה 6 וולט, פה 9 וולט, 6 וולט 9, 15, כמו שאמור להיות. אז כמובן אפשר למצוא את ה-u2, אחרי שאני מצאתי 1, כמו km פחות u1, אבל זה גם כך וגם כך אפשר למצוא. בסדר? אהה. Манио де, Ше по мапаля метах, зато метах, аль шне на гади маэли. ше вольт, ве по аль шне на гади шесть вольт, ну и зеу. Метах на гатарыхат, и хат. на гатар шесть вольт. метахаль на гатар шалуш. Ве метах на гатар арба. ше вольт. יפה. האם זה ככה? אני אקבל חוק או"ם יכול למצוא הזרם. זה יהיו 1 חלקי R1. I2 זה יהיו 1 חלקי R2. I3 זה יהיו שתיים חלקי R3. ו-I4 זה יהיו שתיים חלקי R3. כאילו, okay. פה יו אחד נו באמת, איליה. יהיו 1 ופה יו שתיים חלקי r הר... זהו, פתרתי, רק מה צריך לייצר מספרים. יו אחד 6, r1, בוא נסתכל שלוש שש חלקי שלוש שתיים נו, אם זה שתיים אז זה פה אחד, אמפר אמור להיות כשתיים ועוד אחד שלוש, זרם הכללי זה שלוש. אהה, בואו נבדוק, יש לי ספק למשל, אז מה אני אעשה שש, מחלק לכמה? לשש, שם שש קלקי שש, שש זה אחד, איזה יופי, יהיו שתיים, תשע וולט, חלקי r3, oh, r3 זה 4, אז יוצא 9 רבעים. 9 uh -huh. רבעים. זה 9 חלקי 2.4.5, וחצי. וחצי חלקי 2, 2.25 וח... אמפר. נו, no. אז כמה זה אמור להיות פה? 0.75 אמפר, כי 2.25 ו-0.75 סך הכל יוצא 3 אמפר. בואו לבדוק. מוזמן יהיה 9 וולט, מחלקים ל-12, נכון? ומקבלים 3 רבעים. 3 רבעים זה 0.75 זאת אומרת, אפשר לעשות גם ככה וגם כן ככה. יפה. עכשיו, מה השאלה הבאה? מה השאלה הבאה? נו, מה עוד אפשר לעשות? מה עוד אפשר לעשות? אז זהו. מספיק. אולי יש מה לעשות, אבל בינתיים מספיק. תודה רבה. כל טוב להתראות. אל תשכחו בבקשה לעשות לייק. Like. מי שלא נרשם לערוץ שלי, אני מבקש להירשם, כי אני כבר יודע. אם אתם עובדים ביחד איתי, אתם יכלים להצליח גם כן בבגרות בפיזיקה, גם כן לקבל בסיס בלימודים, במכללות אולי, לא יודע, בקיצור, בעזרתי אתם יכלים להגיע להישגים גבוהים. תודה רבה, כל טוב להתראות.